יאללה חבר'ה, שים סולו. שים סולו קיור. מה בא לי? בא לי טופ. בא לי מטופ בעצם. נחמם משהו לאכול, משחק הבא נראה לי. אני רעב. משחק הבא נחמם לאכול. משחק מגניב. יש אנשים שמדברים פוקר וזה נשמע סבבה שהם משתמשים במונחים והכל. יש אנשים שמדברים וזה נשמע חרטה. זה בן אדם שזה נשמע חרטה. מה אני לוקח? לא אכפת לי.
יאללה. יש לנו מאסטרי. מה שנקרא, אם הם לא יקחו CC או איזה הילר כמו לולו שבנד וכזה, הוא יכול לפתוח להם את התחת. רייל ג'ינקס, אחלה טים פייט. אחלה לייט סקייל, הייפר קרי. זיקס, אני לא יודע לאיזה ליין הוא הולך כרגע. כי הוא נתן בן קייטלין, זה יכול ללכת בוט. אני גם חושב שהלאסט פיק שלהם זה הארי. יש להם סיון. וקצת באסה למאסטרי. סבבה ליוריק. אל תפסיד לו בארלי כמו איזה מפגר ואתה תעשה ספליט פוש עם סיון מצטרף לפייטים. אני צריך AP מיד. ככה או ככה אני תכננתי לקחת AP מיד, אבל הפול ADT זה די מכריח, בעיקר עם הסיון. וייגר. לקס יכולה להתאים נגד וייגר. אני קצת יותר באסה. לקס יכולה לבוא פה טוב. אני אביא פיז נחמד, אני פשוט לא בא לי לשחק איתו כל כך. ליסנדרה יכולה לבוא לי נחמד נגד וייגר. אחרי ליסנדרה שלי. בוא נבדוק. עכשיו השאלה אם אני משחק כדי לנצח את הליין. ואז אני לוקח איגנייט וגם אלקטריקיוט בכל מקרה. טוב, ניקח אלקטריקיוט טיפי. יאללה, נראה לי יהיה מגניב. אולי הייתי צריך לקחת לבלנד בעצם, פשוט לעשות לו פרשר בני. אני נגד רנקטון במיד. סבבה, הייתי צריך להבין לפי הבני רנקטון שנתן בנארי. אני שמח שאני ליסנדרה נגד רנקטון, אני שמח שאני לא איני נגד רנקטון, זה נכון. גט קלוז יכול להיות מעצבן. אני שמח שאני לא לבלן. לקס היה יכול להיות כיפי. בסדר, ליסנדרה, לא כזה אכפת לי. They cannot fight a cause. Let's do this for real. Battles come and go. I return. וייגר פלאש, זה נחמד. זה הולך להקל להם על הליין. All kneel in time. The Watchers will return. טוב, אני המטרה שלי זה כמה שיותר סטאטים של אלקטריקיוט להוריד עליו. יש לו איגנייט. אין לי אינסוף מנה, אני צריך להירגע עם החרא הזה. Plans within plans.
לא. סרטונים. כן, חיים שלי, את בהקלטה, כן? קיצור, הקלטה יש מקלטה. עכשיו בוא נעשה הקלטה. אם מישהו ברגע זה, שאני לא מאמינה שזה מה שקורה, אבל אם מישהו צופה בנו עכשיו, אני מבקשת שתכתבו בתגובות. לא בתגובות, שישלחו לי בוואטסאפ. לא, בתגובות שלי, נגמר. אוקיי. Your time has passed. שיכתבו, אני צופה או אני ראיתי משהו כזה. אוקיי. ורוני מחויב לא להגיד על זה בפורום. בקבוצה. אין בעיה. אז Feel the power of true life. סגור. באמת צופים בה. אני מהמרת שלא. אני מהמרת שרואים ומריצים קדימה ואם בכלל, אבל לא בקטע של להוריד חלילה, כן, בקטע של תתעסק בדברים חשובים We באמת. fight together. לא יודע אם לפני שנחוץ. אני יודעת כמה אתה משקיע כן, בדיבור ואיך שאתה מדובב. חיים שלי, סליחה, הייתי פה בריכוז. אז אתה מעוניין לסיים את השיחה. לא, פשוט הייתי באמצע לעשות משהו, והקהל בבית רוצה להבין מה עובר לי בראש כשאני עושה, והוא לא, כי לא דיברתי. No one will remember that. בסדר גמור? איי. הוא ראה אותו בא, איך הוא מת? באמת. ראה אותו קילומטר מראש. So many secrets buried in ice. וואו. משהו מעניין איך הולך להיות מחר. יהיה טוב, חיים שלי, אל תדאגי. וואו, אני עושה פעם גרוע איתה. There be no אוקיי. מה? לא דיברתי אלייך, למה אתה מרים את הקול? כי את לא שומעת אותי. This world has forgotten its power. בצהריים, ואני מתלבטת אם לצלח גם עכשיו או כבר מחר בבוקר בשביל הצילומים. מחר בבוקר בצילומים, שתקום מפרש, בטח. אני אמורה להיות שם ב7, שזה לא כזה נורא, זה אומר לצאת מפה. בוא נראה כמה זמן זה מפה. I am Iceborne. מתי אתה תסיים לצאת? לא יודע. טוב, זה נסיעה של חצי שעה לפחות. פשוט כשהתקשרתי לדבר איתך לא יכולת, אז התחלתי. I never rest. בבוקר. כאילו חצי שעה, כותב לי. אוקיי. Step right up. צריכה לצאת ב6:30. Heads up. I had a crush until you started talking to the demon. Didn't expect the assist. Thanks. This is my battle. I already won the war. Get mean. איזה טעות, לא ידעתי שזה לא עושה לו זה. טוב, יפה שלי, אז את תהיי זמינה ואני אתקשר אלייך? טוב, ביי חיים שלי. I never rest. זה סליחה. אוף. They cannot fight. אם לא, סליחה, אני אשחק את זה יותר טוב, אני פשוט... הייתי כל כך מרוכז בזה.
לא יודע אם היה לי איך לחיות, כי הוא כאילו עושה לי פרוקסי וזה, אבל חד משמעית הייתי צריך לזכור שה-W שלי זה סנר, ואני עדיין יכול לאכול כאילו את Q של רנקטון. נהגתי כאילו לא. Only in time. אוקיי, בסה. The wretches will return. איזה באסה. איזה באסה. הסטן שלו כזה ארוך שאני לא עושה אי, באמת. I will fall for its greatness. אני לא יודע להעריך לשחק נגד רנקטון בכלל. מאסטר ימות פה. Plans within plans. יש לו גם את זה. כן. I see things clearly. טוב. W. No one will remember them. So many secrets buried in ice. Unbreakable. Toughen up. לא, האולטי לא טוב. There will be no Thor. Foolish child. מה קורה? שזה אומר רנקטון. יופי. יאללה, let's go. This world has forgotten. I could learn to trust someone like you. לא קיבלתי מזה כלום. Many foes, one strike. I never rest. רגע. לוקחים את הקרינג' וגר זיגס בוטלין הזה, what you want from us, יאללה. This is my battle. I already won the war. איזה באסה. טוב, I never rest. צריך בלו.
battles come and go. I am eternal. טוב, דרייק. לא משלים את הנעליים. Toughen up! All kneel in time. תשמע, מה זה אמור להיות? The Watchers will return. פשוט לא יכול לסחוב את זה. I restore Flame's greatness. Plans within plans. Holy shit. I see things clearly. למה סרנדר, יא בני זונות? כאילו, היה 9-8 לאלמנטים לפני שהתחלתם להטריל ככה. Don't die! No one will know. So many secrets buried in ice. The Isles remember. There will be no Thor. This world has forgotten true power. השאלה אם אני הולך לעמוד פה עכשיו. בשביל הוואב הזה. אני לא אבזבז אי. I never rest. Did you miss it? This is my battle. Only one more. Toughen up! Do not walk away! טוב, Don't get comfortable. I work alone. חוזרים למחשבה הראשונה, לא סומכים על טימייטס. לא יודע למה נכנסתי את זה איתה. צריך פשוט לעשות פארם. בסיידליין. So fast. Let's do this for real! לא הציקו לי. Don't die. וייגה וזה. What's one more grave? I see the wolf.
תנו להם לקחת את העיני בלעד זה את המוח. Screams. Look out! אבל זה כל הבייס עכשיו, זה לא רק העיני. כל הבייס פחות בא לי. They cannot fight a cause. Go! Think fast! יאללה. שם. שמאסטר ייקח כבר את הטורט הזה, נו, אני צריך את הגולד. יס. שדו פליין. יאללה. Battles come and go. Get me! I must dig. Wake up. You have a new task. Another frozen corpse. מצד אחד זה כאילו לא היה חכם לעשות את הרעיונים האלה לבוט. כי להתרכז. מצד שני אני לא מנצח את הליין שלי. זה לא שדרסתי, זה לא כמו שקורה לי מולדים. שאני דורס את הליין וזה. והרומים לבוט יצאו טובים רצח, כי זה היה 2 קילים כל פעם. פשוט הבוט החליט שהוא מטריל, סתם. איזה באס, עוד פעם נכנסתי סתם. Ride! וואו. I am not finished! Return and משיגה האייטמים. I got you! balls. Armoring up! נו, תעשו כבר, נו, אנחנו מנצחים את זה אם אנחנו פאקינג מחכים קצת. The watchers will return. יש לנו כל כך הרבה פארם חינם, חופשי. I will restore Freddy's greatness. We fight together! וואו. Rest in your rightful place. כולנו גם עם אותו פארם. Plans within plans. יש לנו סופר מינס את הפארם. I see. למה? למה? Go! למה הפייטים האלה? איזה באסה. Din of the dark. רק איתם. רנקטון פשוט בכיף שלו הלך ועשה פארם בעניינים אחרים. וואו, זה מקרס. לא יודע איזה ליין בא לי. בא לי טוב, בא לי להשמיט את הטופ. טופ ספורט.